בהלכה נקרא נותן טעם, בן נותן טעם. יש די תירה, די סורה. די תירה מותר, די סורה אסור. מה פרוש? אדם שבשל בתחסיר, בבוקר, רוצה בו חלב. בצהריים, טעם ושל בו בשר. זה נותן טעם אחד. הוא בבוקר עשה חלב ועשה בשר, פלט, הסיר את הטעם של החלב בתוך הבשר. נשאה תערובת ושר וחלב. זה אסור. אסור בהנאה. אפילו לבחור לגוי אסור. התורה אמרה שלוש פעמים לא תבשל גדי וחלב אמו. פעם שאסור לאכול, פעם שאסור ליהנות, ופעם אסור לבשל. ושאדם עובד, עובד אצל גויים, קונסוליה, והם גויים, ורוצה לבשל להם בשר וחלב, כך רוצה הבוס שלו, אסור לו. אפילו שהוא לא טועם את זה. הוא רק מבשל, מבשל נותן לו, לא, אסור, לא תבשל, אחד בשיר בשול, אחד נאה, אחד אכילה. אבל יש נותן טעם, בן נותן טעם די תירה, זה נקרא מותר. איך למשל, בבוקר רוצה בתוך הסיר, חלב. בצהריים עמדו עבור עשינו בשעות בשל בו אורז. היה רחוץ כמובן הכלי. בשל בו אורז. האורז הזה לא בלע ישירות מהחלב. הוא בלע מהכלי שבלע מהחלב. אז הכלי בלע מהחלב זה נותן טעם. חזר הכלי ונתן טעם אחר בתוך האורז, מה לא נותן טעם? ועדיין יותר הוא. אורז זה פרווה. מותר לאכול טעם זה ועם זה. לכן, אם רוצה לקחת את האורז הזה, זה מתוך צלחת של גבינה, של חלב. ויערה עליה הגבינה ויאכל אותו. מותר. נותן טעם, בן נותן טעם די יתרה, עדיין מותר. אורז נוהב משהו אסור. כן, נותן טעם, בן נותן טעם, מותר. גם החמץ, אותו דבר. בזמן שעדיין, עוד לא הגיע פסח, לא במאה פסח עצמם, לפני פסח. לפני פסח, בשל בבוקר, בטריות, לחמץ, חמץ גמור. בצהריים, לקחת אותו הסיר עצמו, ובשל בו ריבה, עשה בו ריבה, משמש או משהו אחר, שם אותו עם סוכר, ורוצה אותם יחד. פלט מהחמץ, וזה. אבל זה נוטה טעם, בר נוטה טעם. למה? זה הריבה הזאת לא פגשה ישירות חמץ. אלא מה? הסיר בלע מהחמץ וחזר ופלט בתוך הריבה הזאת. זה נושא טעם, מה נושא טעם? ועדיין יותר. עדיין זה לא הגיע החמץ. דוחרי החמץ לחמץ, זה נושא טעם, מה נושא טעם? זה יותר. מותר, אם שם אותו למשל באיזה צלוחית, ובימי הפסח, הוא רוצה לקחת צלוחית ולטעום את זה, מותר. למה? זה נותן טעם, מה נותן טעם, זה יתרה. כותב הריטב"א, התר הזה פנה שאפילו משהו אין בזה.
תשתם מה לתת העם, אפילו אין בו בשיעור. לכן מותר לך את האלה. מותר לאכוב את זה לך את האלה. זה כשזה להתרה. אבל כשזה לסורה, אסור. מה זה לסורה? יום ערב פסח בבוקר, בשל מאכל חמץ. אז זה מותר לאכול חמץ. על הרבה שעות. ועשה מאכל של חמץ. רציח בו בתוך הגדרה. בצהריים שם שמה ריבה ורציח בה. זה. זה נוצא טעם, מה נוצא טעם? אבל זה אסורה. אחרי 4 שעות, החמץ אסור. כן לכן, כשזה עדיין די אסורה, אסור לאכול את זה בפסח. כי זה ההבדל בין היתרה ובין אסורה. יש משפחות בחוץ לארץ נהגו חומרות. לא כפי ההלכה, חומרה יתרה. נגיד למשל, בן איש חי כותב, בבבל נהגו לא להשתמש בכלי זכוכית ושנים. לא להשתמש בהם. מרן פסק, מותר להשתמש בכלי זכוכית ושנים. למה? אומר, בעבוד הבריאתן כתוב, כלי זכוכית לא בולעים ולא פולטים. כתב הרשב"א, בכלל ראיה שכלי זכוכית השתמשו בהם כל השנה, מותר להשתמש בהם בפסח, בדבר שיהיו נקיים, שיש שם לכלוך של חמץ. שטף אותו יפה שלוש פעמים, מותר. כך כותב הרשב"א, כך כותב הר"ן, כך כותב בספר האשכול, כל מיני, כולם, כולם פה אחד, צפו על העבוד, לעבוד רבי נתן. רבותינו בקיאים, ואמרו שזה לבולי הכלל, כן לבולי על ה... למה נאסור אותו? שטף אותו יפה, אולי תלך מעל מחמץ, שטף אותו יפה. זה למדנו מהמן הרשע. הוא אמר לנו את ההלכה הזאת. למה הוא רואה מנהג ישראל ומספר לאחשוורוש בשביל להבעיר בו כעס, כן? מה אמר לו? אמר לו, אדוני המלך, בוא תראה, דעתיהם שונות מקוראם. יהודי צריך לעשות קידוש ליל שבת. תופס הכוס, היה מרחף שם זיבוב. היה מרחף. ואחר כך תחשק לו לעשות טבילה בתוך הכוס שלו. ירד בתוך הכוס שלו. מה עושה היהודי הזה? לוקח כפית, מציא אותו, וגרשו וילך. זה כבר. ואחר כך לא קרה כלום. גומר את הקדוש ושותה אותו. אבל אתה, אדוני המלך, באצבע הקטנה שלך, נקייה, נקייה הכל. תשים ידך בתוך הכוס של היהודי. כוס יין, זה יין נצח, אסור לשתות. ייקח את זה, יש פה אותו בבלוע, בכיסא. ואחר כך ישטוף את הכלי 3 פעמים, עד שישים יין אחר. למדו מכאן תוספות, עבודת זרה למד גימל, מכאן שמנהג ישראל, אחרי אסור, שוטפים 3 פעמים, 3 בורשים לעלועית. לכן, אם אחד יש לו בקבוקי בירה, יש לנו דין בעשר ויתר. כבוש, הרהו כבושל. נושא דווקא לתיחה של מים חמים. אלא דבר קר, אבל הוא כבוש. תכבש בשר, נפל בתוך חלב. חלב קר. נשאר שם עצים 4 שעות, אסור לאכול. למה? הכבישה שישר לשים 4 שעות בלע מהחלב, נהיה בשר בחלב, אסור. וכן כל מיני אסורים. כבוש שרו כבושל. וכן, הבקבוק הזה
יש בו בירה שהיא חמץ. הבירה מה עושים? שעורים. כן, זה שעורים, שערו אותם הרבה זמן, והחמיצו. והבירה נעשית חמץ. כשהוא שם אותה בתוך הבקבוק, הבקבוק הזה בלע בטעם הבירה. בלע חמץ. למה? אפילו שהבירה קרה, לא חמה. זה כבוש. נכבשה בתוך הכלי, הכלי בלע ממנה. כן, אף פי כן, אם זה בקבוק שזכוכית, כמו שיש לנו, שם זה בתוך בירה, שם בתוכו בירה. מה יכשיר אותו? זה יכשיר לפסח, כמו שהוא לא מלע. אז גומר את הבירה, שותה אותה, לוקח את הבירה, שוטף אותה 3 פעמים. שם מים ושופך. שם מים ושופך. שם מים ושופך. 3 פעמים. פעם השלישית, לא נשאר שום לוחית של בירה. מותר לשים בו יין של 4 כוסות. כאן דעת מרן, שכמובן הוראה אותיו, הוא אומר, כדי זכוכית, אינם בורעים כלל. שוטף אותם מספיק. אחינו אשכנזים מחמירים בזה. הם, יש להם דעת המורדכי בפרק עוד שעה. הוא כותב שכלי זכוכית דינה כמו כלי חרס. בולעים ולא פולטים. לא יהיה לו גרסה אחרת בעבוד רבי נתן. לכן הרמה מחמיר. אבל הרמה פסק בפירוש שזה מותר. אחינו אשכנזים רוצים לקנות יין לפסח, קונים בקבוקים כתוב כל עליהם, בית חטא. מה זה בית חטא? מהי בקבוק חדש. לדעת שזה לא שתמשו כל שנה. לנו, אם כתוב בית יוד, בקבוק ישן מותר. למה מרם בית יוסף? זה לא שזה בוא בית יוסף. בית יוסף מתיר. כל עדה כפי המנהג שלה. עכשיו, היו עדות ספרדים בחוץ לארץ. כמו שאמרתי, בן שחי מעיד על משפחות של בבל, שהיו נוהגים לאסור להשתמש בכלי זכוכות ישנים בפסח. כן, ככה מנהגם. עכשיו, אין אנשים בבבל. כולם באו לארץ ישראל. הולך במקום שאין עושים. למקום שעושים, עושה כמנהג המקום שהלך שם. לא צריך את התורה. באו לפה. פה המנהג כמו מרן. לא נהגו לחומרות. והם עושים לא כמו תושבי המקום. לא צריך את התורה. יכולים ישר להשתמש בכלי זכוכית אחרי שטפו אותם כהלכה. כיום יש דורלקס, זה כוסות שזכוכית שאפשר להשתמש בהן ברותחים, לא יפקעו ולא שום דבר. זה פיירקס, דורלקס, אלה כוסות כאלה או סירים כאלה, שמים בתוכו אוכל ומחמים אותו על האש. לא קרה לו כלום. זה ימין זכוכית כזאת, תקיפה, שלא לא נבהלת מהאש. זה עושים את זה בחוץ לארץ, בלונדון. כן, זה התקנים האלה. לא בולעים. כמו שלא בולעים, מותר לשמש בהם בפסח, מותר לשמש בהם במחנה חם. מאחרי מצא. למה? כמו שלא בלעו. זה ילד דידן. כשאנחנו הולכים אחרי מרן לאשכנזים, לא. אבל יש מתירים לאשכנזים על ידי הגעלה. כמו שיכולים להחזיק מעמד במים רותחים, יעשה להם הגעלה מים רותחים, אם יש משהו בלעו, פרטו אותו.
כן, יש הבדל. אבל המשפחות שבאו מחוץ לארץ ונהגו אסור בזכוכית. הבנים שלהם, כשהיו בביתם, עושים כמו ההורים שלהם. מה, ושלו להם במיוחד? אבא שלהם לא אוכל אורז. לא אוכל אורז. זה רק אשכנזים. לנו מותר לאכול אורז. והוא נגרר עם אביו. כמו המשפחה כולה, לא אוכלים אורז. לא. וזה בא מחוץ לארץ, ונהג לא לאכול אורז. מגיע פה, רוצה להמשיך המנהג שלו, ברצונו. לפי הדין, יכול פה לאכול אורז. למה? לפי המנהג שהוא הלך שם. כיוון שדעתו לא לחזור. מי חושב לחזור לבגדד? אף אחד. כיוון שדעתם נשאר פה, נותנים עליו כל, כל ההלכות. שנוהגים פה בארץ ישראל. לכן, בצד הדין יכול לאכול אורז בלי שום מטרה, אבל הוא רצה להחמיר. טוב לבו, ראה ההורים שלו לא אוכלים אורז, גם הוא לא רוצה לאכול אורז. לא יוכל. וכי מי מכריח אותו? אין הכרח. והבנים שלו לומדים בשיבה. אבל אבא שלהם לא אוכל אורז, גם לא אוכלו. התחתנו, הם באים לפני עצמו. מותר להם לאכול אורז. לא נאמר, כמו שההורים כבר נהגו שלא לאכול, אז לא ילכו, לא. אנחנו הולכים כמנהג על המקום. כשהיינו בבית הורינו, אין לנו ברירה. לא מבשלים, לא מבשלים. מה יבשלו במיוחד לנו? אבל אחרי שנעשה בית לפני עצמו ולהם, רשאים לאכול אורז, רשאים להשתמש בכלי זכוכית ישנים. למה? כשהיו נוהגים בבית של ההורים, לא מחייב אותם לאחר מכן. אמרתי כבר שאנחנו נוהגים כדעת האומרים כל טעם ולפגם בפסח מותר. מה זה? מה זה לפגם? התורה אסרה כלי שהוא בלוע מאסור ואסרה אותו להשתמש בו דבר של היתר פני שפולט הטעם של אסור והיתר. במה דברים אומרים, ואיזה עניין, כמו למשל, כלי מדיין. הלכו אצל מדיין והרגו בהם, שרור את המדיינים. הם לא ידעו שישראל באים, הפתיעו אותם. הפתיעו אותם, והם הכינו בשביל מחר צהריים. אז עליהם בתוך המטבח, סירים מלאים בשר, ודאי בשר טמא, של גמלים, של חזירים, כן? היו בשלים אותם, מכינים להם. אבל אחרי שנהרגו, נהרגו. עכשיו, הכלים האלה שנחושת, יש להם ערך. אז לכן, מה עשו? כל אלה שלחמו, חיילים, לקחו את כל הסירים האלה של כלי נחושת, בשביל להשתמש בהם הבית. הגיעו לגבול של ארץ ישראל, קדם אותם אלעזר הכהן. אמר להם, זה אמר לי משה רבנו, אסור להשתמש בכלים האלה. בלוע בהם מאכל טמא. אם תעשו מאכל כשר, זה יפלוט בתוך מאכל כשר ויאסור אותו. אלא צריך להכשיר אותם, לעשות להם הגעלה. איך? אך את הזהב, את הכסף, את הנחושת, הברזל, הבדיל, העופרת, כל דבר שירבו באש, תעבירו באש ותעיר.
מה הכוונה? יש שפוד, צונים בו בשר, שפוד. אלה צלו בו בשר שלהם, תמה, בשר תמה. השפוד בלע מהבשר תמה. רוצים להשתמש בו בבשר כשר, מה עושים? שימו אותם בתוך האש, לבון, זה קורא תואר לבון. שישאר שם האה, עשי כמו גחלת. אז כל מה שבלוע בפנים, נהיה אפר. אין בו טעם כר. זה לא פועל לטעם. כבר נשרף הכל. אז מותר להשתמש בשפוד הזה, לשים בו בשר כשר ולאכול. כל דבר שרבו באש, שבשיל, בלי נוזלים, כמו זה השפוד, הדבר בו באש, תעבירו באש ותאר. שים אותו בתוך האש, עד שיתלבן יפה, ועד מותר. וכל שלא יבוא באש, תעבירו במים, מה הפירוש? לא באים באש, במשרים מהאש. אלא סיר, סביב בתוכו ברק, יש בו רוטב. כן, זה לא בא באש ישר, תעבירו במים. מספיק, תרתיח מים, שים אותו בתוך המים, וזה יפלוט כל מה שבתוכו, ומותר להשתמש בו. זה אמר אלעזר הכהן, בשם משה רבנו. מזה למדנו דיני הקהלה, לפני פסח. אדם יש לו כנים של נחושת, משתמש בהם, כל השאלה כולה. או נעיר, לא דווקא נחושת. אפילו למשל, איזו מתכת אחרת, מה שיהיה. אפילו אם זה פלסטיק, כן, משתמש כל השאלה. הוא בלע מאחרי חמץ. עכשיו הגיע פסח, ואין לו כנים אחרים. רק אלה, מה עושה? מגעיל אותם. לוקחים חבית, מלאים אותה מים, רותחים, שים אש תחתיה, וזה עד שמעלה בועות. עשה רותח, לוקח את הכלי, שם אותו על ידי צוות או כלי עץ, שם אותו בפנים, קצת משחיל אותו, הוציא אותו. כל מה שבלוע, פלט. על זה הגעלה, זה הגעלה. זה בכלל, אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. אבל, אם זה בלע במישרין מהאש, כמו שפוד, שהיה בכל ימי הפה, שמים בשעת הצדייה מעט, מעט מהפירורים של לחם, כדי שידבק יפה ולא ייפול, לא. אז עושים בהם חמץ. לכן, אסור להשתמש בפסח, אלא אם כן ילבן אותו. איך ילבן? ישימו אותו בתוך האש, עד שיהיה כמו גחלת. אז נשרף כל מה שיש בפנים. ואז מותר לצלות בשר, בימי הפסח. כל דבר שלא באש, תבוא, יעבירו אש ותאר. הגמרא דורשת, מה זה ותאר? אך במי נדה יתחתה. מה זה מי נדה? מים שהנדה טובלת בהם. זה מקווה, שיש בו 40 שיאה. אז גם אלה, נכון שלא צריך, תבילה, אם לא עושה לו הרענה, כבר פלט מה שיש בפנים. אבל כיוון שהכלי הזה היה של גוי, מדיינים, היה של מדיין, גויים. עובר רשות ישראל, כמו שגוי עובר רשות ישראל, גר, עושה תבילה, גם הכלי חייב לעשות לו תבילה. מי נדה? מים שהנדה פחלטת בהם. לכן, זה נוהג גם עכשיו. אדם
שעבר בשוק של גויים, ויש שם כמה כלים, מחבת או כפיות, מזלגות, כל מיני כלים. כן, אם זה יהיה חדש, אם כן לא צריך הקהלה, הוא חדש, ננקו בו. אבל צריך תבילה. שים אותו בתוך המים, ויברך. אשר קדישנו מצוותיו, וצבענו על תבילה כלים. הוא מטביל אותם, ואז מותר להשתמש בהם. לפני זה אסור להשתמש בהם. אך במן דגת חטא. מים שהנדה טובלת בהם, זה 40 שיער, זה מקווה, מקווה טהרה. זה נוהג לדורות. אפילו שזה היה תעשייה של יהודים, בתחרושת של יהודים, והם עשו את הכלי. אבל הגוי, ידי גוי באמצע, הוא קנה את זה לחנות שלו, בשביל לסחר, נעשה כבר שלו. הבהמה והכלים כרגלי הבעלים. אז מי שקונה את הכלים האלה, חייב להעביר להם טהרה על ידי תבילה. אפילו כלי זכוכית, שאמרנו לא בולעים, זה לא שייך לבליעה. אם קנה כלי זכוכית מגוי, חייב להטביל אותם. זה שכתוב במשנה, ספק חשיכה, ספק אין חשיכה, אין מעשרים את הבדי, ואין מטבילים את הכלים. זה הכלים האלה, שהם היו ברשותו של גוי, שהיו קניינו של גוי, ועכשיו נעשה קניינו של יהודי. צריך לעשות לו את המילה. יש חומסת לימון. חומסת לימון. שמים אותו בתוך בקבוקים של מיץ תפוזים. שמים טיפה כדי שיחמיץ מעט. היא קצת חמסמץ. איך נעשה זה החומסה הזאת? יש בה בעיה. מרתחים חטים. עד שיוצא מהם נוזל, קוראים אותו גלוקוזה, גלוקוזה. המיץ הזה הוא נוזל. זה בא מהחטים, זה חמץ. אבל אחרי זה לוקחים פטריות מיוחדים. יש מיני פטריות, שמים אותם עם הנוזל הזה ומרתחים אותם. אחרי שמרתחים אותם הרבה, זה גם מטמפטורה גבוהה, מורדים אותה. שמים אותו בארץ, שמים עליו סיד. סיד. נהפך הכל עפר לבן. לא טעם ולא כלום. אין בו טעם. עפר לבן. אחרי זה, זה עפר, שמים עוד פעם מרתחים, ושמים כל מיני מכשירים מירירניים ונעשה חמוץ. חומצה גפריתית, קוראים זה חומצה גפריתית. שמים בתוכו, נעשה חמוץ, ואז שישים בו, שמים בו בתוך מאכלים, בתוך משקים. זהו. אז מה הדין הזה בפסח? מותר המיץ. שתפוזים, שהשתמשו בבית חרושת, שמו מעט, זה לא שמים הרבה, יחמוץ יותר מדי לא טוב, שמים ומשתמשים בזה. עכשיו רוצים לשתות מסתפוזים בפסח, אם מותר או לא. אבל זה בנעשה מאיפה יצא, יצא מחמץ. הייתה תשובה על כך. כותב רבנו יונה, כל דבר ששנה מטבעו, פנים חדשות באו לכאן. הוא מדבר, יש מור,
בבשמים, מור וקסיעה, אמרים בכל יום, פתאום הקטורת. זה מה, מה נעשה? אומר הרמב״ם, זה דם של חיה, חיית המאה. הדם שלה נשאר במעיה לפח בצורה של בוסם. יש פה ריח טוב, שמים אותו פתאום הקטורת. בא רבנו מנה ונשאל, מה הדין שיש אנשים משתמשים בבוסם הזה בתוך סיר של מרק או ירקות, שמים בתוכם שלטת ריח טוב. האם זה מותר או אסור? כיוון שהשורש שלו דם ונפוך לחלב. כמו שהגמרא אומרת, מסכת בכורות, דבב. דם נעקר ונעשה חלב. השש שמניקה, היא מניקה חלב, אבל קודם היה דם. אחר כך נעקר ונעשה חלב. אז גם זה היה דם ונעשה חלב. אז זה שורש שלו אסור, דם. כל חלב וכל דם לא תאכלו. אז נענקו הומו, ורבנו מאיר הלוי, מתולידו. רבי מאיר הלוי אוסר, אומר, זה אסור. למה שרשו זה דם? אסור. רבי נעונה אומר, כיוון שנשתנה ונעשה צבע אחר לגמרי, פנים חדשות באו לכאן. לכם אומר שזה מותר. בתשובות הרדווז, רבנו דוד ברזמרה, שאלו אותו על זה. אמרו שנהגו מאנשים לשים בתוך מרקחת ריבה, כדי שיהיה בה טעם יפה, ריח טוב. או שים אותו בתוך מרק. האם זה מותר? ענה להם, פוק חזה, מה יעמד הבר? שרוב העולם נוהגים להשתמש להתיר. אומר, והלכה כמי המתירים. והלכה למעשה מותר. למה נשתנה? גם פה, נכון שמתחלה נוזל של חטים, שזה חמץ, אבל אחרי שהרפיחו אותו עם מיני פטריות, ושמו אותו בארץ, ושמו עמו מעשיד, נהפך עפר לבן, הפך לבן, טהור הוא, זה מותר. למה נשתנה לגמרי? לא נשאר כמו שהיה. תחשוב, כמו היה אדם, ונפח להיות חלב, גם כזה. לכן, מותר להשתמש בחמצת לימון הזה, במאכלים של פסח, של פסח. כל שכן שזה נעשה לפני פסח. לפני פסח, לכן זה מותר. בטל, בטל לגמרי. ולגבי המיץ, הוא מותר להשתמש בו בפסח. מלאכות פסח. הגדה. ליל פסח זה הזמן הכי טוב להקנות אמונה בפי הילדים. מקטנו אותם. עדיין אין להם דעות כזוות. כן, באים, שימה לסדר, ויגדת לבנך ביום ההוא נאמור. בעבור זה עשה אדוני לי ושבתי במצרים. צריך שיספר להם ומה תספר בעודי בלך, אשר התעללתי במצרים, או שאתה ששמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. מספיר להם, איך שמתברך, עין שגחת רוע ברועב. ישראל, למרות שהיותם במצרים, לא נפגעו מכל עשר מכות שהיה. עשר מכות, מכה אחר מכה, ועם ישראל
לא קרה להם שום דבר. יש השגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא על עם ישראל. אני מסביר להם את זה. שיהיה להם אמונה חזקה והקדוש ברוך הוא. זה גטה לברכה. זה הלילה, הזמן המתאים ביותר להשפיע על הילדים. לכן רבותינו אמרו, צריך להקדים, לאחוש, שלחו הילדים לישון. לפני שהילדים ישנו, כדי שהוא על הסדר, ורואים מסע ומרור, והוא מסביר להם כל דבר ודבר. כדי שתחזקו באמונה, יגדלו, ידעו בני חיל, ושתמאמנים בהשם. וירס היד יד הגדולה, אשר עשה במצרים, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. איך ראו בעיניהם כל הנסים הנפלאות, איך שהיה יהודי הולך ויש ברד, ויש מתנקחת בתוך הברד. הולך גוי מצרי, נופל על הראש שלו, טח, מת במקום. והוא הולך בין הצפין. מפה נופל ברד, פה ברד, והוא באמצע. הולך למשרים. איך היה זה? זה מעשה של הקדוש ברוך הוא. עין השם על יריעיו, למחנים נעשדו. זה אמונה, צריך להאמין בקדוש ברוך הוא. לכן, מקטנותו של הילד, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין, לא יסור ממנה. כשהוא נהיה חזק באמונה, יישאר חי וקיים באמונה. יש מדרש. הים ראה וינוס. וינוס זה קריעת ים סוף, שנקרע לפני ישראל. מה ראה? הים ראה. מה ראה? ראה ארונו של יוסף, שהיה יחד עם האם. משה רבינו, ויקח משה אשפת יוסף עמו. היה בתוך הארון, הוא נשא אותו. והלך והיה, הגיע לים, ברח. ברח הים, ברח. מה יש? מה יש בארונו של יוסף? למה לא קשה יוסף? מה העניין? יש מחלוקת בהלכה. יוסף עם האחים שלו. יוסף אומר, כל עוד לפני מתן תורה, ישראל, זרעו של יעקב אביו, של אברהם אבינו, כולם יש להם דין כמו בן נוח. מה זה בן נוח? כמו גויים שעדיין לא קבלו תורת ישראל. אחיו של יוסף, לא, זה לא נכון. כשהגיע אברהם אבינו וקיל את פרעה ועובד את השם, אנחנו כבר ישראל, אנחנו לא בן נוח. וזה המחלוקת היה ביניהם, למה שנאו אותו? היו שוחטים בקר או עוף. הגמרא אומרת, השחיטה לישראל היא מותרת. השחיטה גורמת יותר. לא צריך לחכות עד שימות העוף, או עד שימות הבהמה, לא. חותך ממנו מהבשר עד לצוואר, צולע אותו ואוכל. זה לישראל. אצל הגוי זה עבר מן חי. זה אסור. עד שיחכה, עד שימות העוף לגמרי, אחר כך מותר לאכול ממנו. זה הבדל. הגמרא אומרת, בחולין למדגים על דבר של ישראל מותר ולגוי אסור. איך? זה לעשות שחיטה, אבל עוד לא מת לגמרי. אם נאמר, ישראל, זרעו של יעקב, דינה כמו ישראל, אבל אסור לאכול עד שימות.
עד שהבהמה תמות. הבהמה או עוף. אבל הם לא. אומרים לא, דינם כמו גויים. עד שיקבלו את מתן תורה. כזה שכתוב. ויבא יוסף את בתם רעה לביהם. מה ידבר? מה זה? כמר שקר? לא. הם היו שוחטים את הבהמה, עוד המפרקסת, עוד לא מתה. לוקחים חתיכת בשר, חותכים, צולים אותה ואוכלים אותה. ויוסף סובר, לא, דינה כמו גויים, עוד אין מתן תורה. אז אסור להם לאכול. זה אבא מן החי. זה היה אומר לו לאבא שלו. הוא מביא דבתם רעה, לביהם. תראה, ככה הם עושים, עוברים על הדין, אוכלים אבא מן החי. אבל הם אומרים, לא, זה לא אבא מן החי, זה מותר. דינם כדין ישראל, שוחטים, השחיטה מותרת. זה המחלוקת שלהם. עכשיו נבוא למצרים. בשעה שהגיעו ישראל על ידם זהוב, בא הקודש בחורו לקרוע את הים, שילחו ביבשה. בא שרו של מצרים. אומר, רבונו של עונם, למה אתה עושה איפה ואיפה? גם ישראל עבדו עבודה זרה במצרים. כאילו, אם אלו, אף אלו. אלו עוד יעבוד לזרה, אלו עוד יעבוד לזרה. למה לזה אתה קורא אלו את היו, הולך ביבשה? לזה אתה מטביע אותו. למה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שותה, אתה דן אונס כרצון? הגויים, מצד רצונם, עבדו עבוד לזרה. אבל אלה מסכנים, היו משועבדים תחתיהם. אם לא יעבדו, יארגו אותם. לכן, כיוון שהם פחדו על עצמם, זה אונס. אונס לא דנים אותו כרצון. לכן עושים להם נס. כל הפרשים מקשים. איזה תירוץ. זה לא תירוץ, איזה תירוץ זה. נכון זה אונס. יש לנו כדעת בעבודה זרה, ירק ויעבור. וכאיזה מה תוערת שזה אונס. אבל הגמרא בסנהדרין דף עין ד' אומרת ישראל מצווים על קדוש השם שנאמר וקדשתי בתוך בני ישראל אומרים לישראל עבוד עבודה זרה ייהרג ואני אעבור אבל בן נוח גר תושב זה שקבל עליו לשמור שבע מצוות לא יותר זה ערכה שמו גר תושב. על זה אמרה התורה, לא תאכלו כל נבלה, לגר שבשעריך, תתנינה באכלה. גר מותר לאכול נבלה, זה לא גר סדק. גר סדק נעשה כמו יהודי. אבל זה גר תושב, שקבל עליו לב בדין, שהוא שומר שבע מצוות של בני נוח. לא לגייר, הוא עדיין גוי. אבל שבע מצוות הוא מקיים. לכן, מותר לו לאכול נבלה. עכשיו, נעמה צרצבה מלך הרם, הוא היה המפקד של מלך הרם, מפקד צבא, והוא הרג את אחיו, משך בקשת את אמו, ויצא החץ בלבו של אחיו, ונהרג אחיו. נעשה תשועה גדולה לארם. המלך העניק לו מדליה, נתן לו פלד מרשל, עשה אותו למעלה. והאיש הזה, מסכן, קבל צרעת. חלם מעלה צרעת. בכף רגלו עד כל כזו. מלא שיחין, מלא צרעת. והנה, הייתה בביתם משרצת יהודייה. לקחו אותה בשבי, וראתה ככה, בעלה ככה, בעל הבית כל כך סובל, מסער, כל זמן, שחי, מגרד, מגרד. אמרה לה,
לגברתה, למה ככה יסבול? יש לנו נביא, שמו אלישע, ילך אצלו, תן לו תרופה ויהיה בריא. לא חווה ככה יסבול. אמרה את זה לא, לא. אשתו אמרה עליו, יש נביא ושמע אלישע. לך אצלו, ירפא אותך. הוא הלך עם סוסים, עם הבטחה, הגיע לאלישע. והתחיל לומר, נו, שירפא אותו. אמר לו, הוא בא, הגיע פתח הדלת, לא נכנס לביתו. עמד, רק שיבוא ירפא אותו. אמר לו, תלך, תצבול בירדן, שבע פעמים, ותהיה בריא. זה נעמן חשב שהנביא יצא, יעשה לו ככה ביד, חרח יתרפא. אבל לא, הוא לא ענית כך. אמר לו שיצבול בירדן, לא רצה. אמר, מה? נערוש דמשק שערם, יותר טובים, יותר נקיים, מה אני אצבול בירדן? בא העבדים שלו, אמרו לו, מה אמר לך הנביא הזה? דבר קר כזה, תעשה טבילה בתוך הירדן, תצא בריא. למה אני אשמע לו? טוב, אני אשמע לו. הלך לירדן, טבל שבע פעמים, שב בשרו כמו בשר של נער קטון, ונתרפא. נעשה בריא אולם. הרבה אצל אלישע, ועתה ידעתי, אין אלוהים שמשמיע שומיע לכל עבודיו כמו אלוהי ישראל. לכן, אפשר בו שיקח כסף. לא רוצה לקבל. זה קדוש בשמיים. מה, עשית בשביל כסף? לא. לא קבל. טוב, זה נאמן, ראה שלא רוצה לקבל. אמר לו, עכשיו אני מקבל עליי להיות גר תושב, שומר כל שבע מצוות. למה אני מאמין כבר שאין אלא אלוהי ישראל. טוב, בסדר. אחר כך הוא אומר לו, אדוני הנביא, תסלח לי מאוד, זה האדון שלו, המלך, הוא הולך כל יום שישי, הוא הולך לכנסייה, ששמה בית רימון, כנסייה של עבודה זרה. הוא הולך ומשתחווה שם, ואני חייב להשתחוות יחד אותו, אם לא הוא יהרוג אותי. לבקש סליחה, שירשה לי דבר כזה. אמר לו טוב, לך לשלום. אגב, מכאן שאין בנוע מזווה על קידוש השם. הרשה לו, אלישע, שישתחווה לעבודה זרה ושישלו ייהרג. אפילו שישראל ייהרג ואני יעבור, זה בנוח, גוי, מותר. כן, וזה למדנו, שבנוח לא מסווה על קידוש השם. לכן, כשאמר הקדוש ברוך הוא, אתה דן אונס כרצון, אלה הנושאים היו. אין כקושיה. איך עשו זה? אין כקושיה. הלא יערק ואני אעבור. עדיין לא קבלו את התורה. כשבא עבר הארון של יוסף, ראה היה בזה. מה יוסף סובר? יוסף סובר, לא כזמן שלא קבלו את התורה, עדיין הם בני נוח. ולא נעים 40 ירק ואני אעבור. לכן, פקע להם את הים. מה ראה? הרולו של יוסף ראה. יוסף סובר, לא ישראל, לא נקראים בעם ישראל, אלא רק לאחר מתן תורה. רבותיי, יש, אומנם יש גזרות, אנחנו מקווים לשמוע את הקדוש ברוך הוא. א' פור החכים, זה חודש ניסן, נעשה בו ניסים לישראל.
שאם יעשה עמנו ניסים, יעשה עמנו לטובה עוד. אל תירא ואל תחת, אל תיראו ואל תעשו. כי השם כשתבח שמו, שומר עמו ישראל, שומר השם את כל אוהביו. מי אוהביו? בחורי הישיבות, לומדים תורה, אוהבים את הקדוש ברוך הוא, שתבח שמו. הוא שומר אותם, הוא פודה אותם בכל צער, יפר עשת האויבים שלהם, יפר עשתם, קמח שבותם. אנחנו מקווים בצועת השם כהרף עין. שתבח שמו הקדוש ברוך הוא. הכל יתהפך לטובה ולברכה לעם ישראל. חודש ניסן, חודש הניסים, יעשה לנו נס, יעשה עוד לטובה עוד. ויראו אויבינו ויבושו, יחזו אויבינו ויקלמו, כי אתה אדוני עזרתנו ונחמתנו. וחנה בקשה אומר, לקדוש ברוך הוא, אנחנו נשמח על כה, יהודי תורה ויאדיר. מי שברך אבותינו, הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור וייצור ויעזור ויגדל ורומם. את כל בחורי הישיבות שלנו יזכו ללמוד תורה ולמד אותה, להגדיל תורה ולהדירה, שם יתברך יחון אותם, חכמה בינה ודעת, ויהיו מורי הוראות בישראל. ומלאה הארץ דעה את אדוני, כימים לים וחסים. ושברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, וכל הקהל הקדוש הזה, כל אלה שנמצאים כאן, וכל אלה שמעו השיעור דרך הרדיו או דרך הלוויין. מלכה יעל מה יברך ירחון. אמן. יזכה ירחון. אמן. מה בכל שרה ירחון. אמן. יפרוס כת שלמו עליכם. אמן. אתה מנחים. אהבה ואחווה שלו ורעות. אמן. אדומה אלוהי אבותיכם. יוסף עליכם ככם אלף פעמים. אמן. עליך אתכם. קשת בלחם, כול שנים רבות, נעמות וטובות, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.